שמש, הביאו שמש עם שמיים מעוננים. עוצמת את עיניי, אבל השמש היא בפנים. אני מרגישה שזה שיר, שזה כמו התקווה כזה, אתה יודע, אני לא חושבת שאני זוכרת מתי שמעתי אותו פעם ראשונה. הוא פשוט תמיד היה שם, הוא פסקול מאוד חד של המדינה. אז אין לי איזה רגע ששמעתי אותו, פשוט מבחינתי תמיד היה קיים. לא יודעת, אולי בהרקדות בבית ספר? היה לנו כזה כל מיני הרקדות כאלה, יכול להיות. שמש, אביב, כן, אולי. האמת שבלילה בין השישי לשביעי באוקטובר הייתה לי הופעה מהממת, וחזרתי הביתה ולא הצלחתי להירדם, ופתאום באיזה 1 בלילה מישהו ניסה לפרוץ לי לבית. כאילו ממש בצורה מאוד אלימה, כאילו עושה כזה על הידית ככה וכזה דפק על דלת, זה היה כאילו הדבר הכי מפחיד בעולם. ואז קמתי בתוך הדבר הזה, אז אני חושבת שחוויתי את זה עוד יותר כאילו, אני לא יודעת מה זה, זה הרגיש כמו כזה פריוויו. של החדירה הזאת לתוך הפרטיות, אז גם הלכתי לישון על, כאילו, קצת אלרט, כאילו, דלוקה כזה, מה הולך לקרות, אז קמתי וזה פשוט הרגיש לי כמו חלום. שום דבר לא הרגיש בטוח. היה לי סכין בממד, כאילו, אחרי כמה ימים אמרתי, בואו, אני צריכה איזה אקדח קטן ורוד חמוד כזה, אני בן אדם הכי פציפיסט בעולם, כאילו, זה שלח אותי פתאום לכל מיני מחשבות שלא חשבתי שאני אחשוב. פתאום הכל הרגיש לא חשוב, רק פשוט הישרדותי. אז Bring Them Home בעצם, זאת הייתה דרך שלי להתמודד עם התסכול, ממש לדעתי, משהו כמו שבועיים אחרי המלחמה. חזרתי מאמא שלי, הייתי אצלה, וכמו כל ההורים, הטלוויזיה פשוט ענקית, דלוקה על החדשות כל הזמן, ועוד ניסיתי ככה בטוקבקים, לדבר עם אנשים ולהסביר להם מה קורה. כולנו הרגשנו כזה שליחים עכשיו להסביר לעולם מה קורה, והשיח היה כל כך אטום. התיישבתי על הפסנתר, והסצנה הכי לא אמינה שיכולה להיות בסרט, פשוט טיילתי את כל הרגשות האלה, והתחלתי לכתוב את השיר. של be understandable, כאילו זה ממש יצא לי, כי זה המשפט הראשון שיצא לי, כי זה ברור למה הוא יצא, איך אתם לא מבינים. בהתחלה הייתי נורא עצובה, הייתי צריכה ממש להצליח לא לבכות. שרתי את זה בכיכר החטופים, שרתי את זה למשפחות שחושבות, אתה יודע, זה היה נורא קשה, כאילו. ואז פתאום הייתה תקופה שהייתי כועסת כל מה שאני שר אותו. ואז פשוט ייאוש, זה כאילו כל הזמן הרגש מתחלף כשאני שרה את השיר הזה. ובאמת לא חשבתי שזה כאילו יגיע לכאלה ממדים. שזה מוזר, כשמשהו כל כך עצוב מגיע לכאלה ממדים, זה תחושות מאוד מעורבות. ואני כל הזמן אומרת שאני מחכה ליום שהשיר הזה כבר לא יהיה רלוונטי, ולא צריך להשמיע אותו, ולא צריך לשיר אותו. בט"ו באב, כן, ט"ו באב, הופעתי באזור העוטף למשפחות מהאזור, ואתה יודע, זה הכל אנשים שהיו בממד ימים שלמים, שעות, זה הכל אנשים שחטפו להם, שרפו להם, רצחו להם, באמת האנשים שעברו את הדבר הזה, ועשו להם שם ערב, ועכשיו כאילו, אתה רואה את הגבול, כן, ויש פיצוצים כל הזמן, ואני כזה, מה עושים, לאן רצים? והיא כזה, לא רצים, נשכבת, ופתאום אתה קולט שזאת המציאות של האנשים. ולשיר מולם את השיר הזה, זה היה מאוד קשה, ולראות את הגבול ולהגיד, כאילו, זה הכי קרוב ששרתי את זה לחטופים אי פעם, זה שיר שכתבתי בשבילם, להם. זה היה, זה צריך איזשהו ניתוק רגשי, גם פתאום התבלבלתי במילים, זה היה באמת הכי קשה שהיה לי. נראה לי שהמשפט שמחזיק את השיר זה עוצמת את עיניי, אבל השמש היא בפנים. בשבילי, בכל מקרה, זה התזכורת הפנימית הזאת של לייצר סביבי את האנרגיה ואת המציאות שאני רוצה, כי בסופו של דבר אין לי שליטה על מה שקורה מסביבי בכלל לפעמים. אז כל מה שאני יכולה זה איך אני מתמודדת עם זה ומה אני מייצרת מתוך זה. כי דווקא אני חושבת שבתקופה כזאת צריך הכי ללכת עד הסוף ולעשות הכל ולחגוג הכל ולא לפחד, כי זה עוד יותר שם לך בפנים כמה שהחיים בשנייה פשוט משתנים. כן.
בבוקר, אגם רחוק זוכרת, כן, אני זוכרת, ולא אחדל ולא אשתוק. אור שמבשרת השכמה והזריחה, זוכרת רק לראות עוד פעם, יותר מזה איני צריכה. שמש הביאו שמש עם שמיים מעוננים, עוצמת את עיניי אבל השמש היא בפנים. אור בצהריים על האדמה, זוכרת על חלקת המים ועל שתיל ועל כמה. יורד בערב על שדות חיי, זוכרת עוד, אני זוכרת, זה אור יומי, זה אור ימיי. שמש הביאו שמש עם שמיים מעוננים, עוצמת את עיניי אבל השמש היא בפנים. שמש הביאו שמש עם שמיים מעוננים, עוצמת את עיניי אבל השמש היא בפנים. אור יורד בערב, שמש אור בצהריים, שמש אור עולה בבוקר.